הקשב לעוגב ומנגן בשבילך זו מנגינה נוראה מקווה שאתה נהנה זה אפילו די יפה לא זה הרקוויאם למנובה כן חיברתי אותו במיוחד בשבילך לזכרו של רשע מנגינה נעימה מה דעתך היא מזכירה אותך מנובל שכמותך והנה העוגב חוזר על המקצר כדאי מאוד שתשנן אותו שלא יהיה לך גמגום בכלל ברקוויאם למנובל למה אתה מופתע? זה לא לטעמך אבל מה יש בו ברקוויאם שלא מובן לך? לי זה לא אכפת מה אתה חושב? אנגן אותו שוב ושוב מנובל שכמותך כן שב לעוגב ומנגן בשבילך זו מנגינה נוראה מקווה שאתה נהנה זה אפילו די יפה לא? זה הרקוויאם למנובל כן חיברתי אותו במיוחד בשבילך לזכרו של רשע ולפניך חיוות מאחורי הסורגים על הקירות החולות מנובל